Look at me, I'm a beautiful creature. קינה יוקדת זהו כנראה ההסבר היחיד להתבטאות האחרונה של ראש ממשלת טורקיה בינאלי יילדרים. בריאיון לערוץ אינטרנטי פופולרי ערב הבחירות במדינה, הוא נשאל מדוע טורקיה לא חוזרת לאירוויזיון. זה לא סוד שהרבה אנשים בטורקיה מותחים ביקורת מאוד קשה לממשלה הטורקית על ההחלטה שלהם להחרים את התחרות, וברגע שהוא נשאל עוד הפעם מסביב לשאלה הזאת מתי טורקיה תיקח חלק בתחרות, אז ראש ממשלת טורקיה שוב ככל הנראה בחר את האופציה הקלה. ישראל דה יפלמסי איצ'ין ישראלי קזנדרדלה כואן עלם עדו על דה קזנדרדלה קזנן אולקה דה יפלויה. I'm not your toy. במשך עשרות שנים שגרה טורקיה לתחרות שירים לא מתאימים במקרה הטוב. משונים במקרה הרע. מופתעת בכל פעם שאירופה לא מחזירה לה אהבה. אפילו הופעה בירושלים לא הייתה עניין גדול. בתחילת המאה הנוכחית המצב השתנה, אירופה מלאה במהגרים טורקיים והחלה להתאהב במוסיקה הים תיכונית. טורקיה ניצחה באירוויזיון וערכה את התחרות. אלא שמאז לא הצליחה לשחזר את ההצלחה. הניסיון האחרון היה ב-2012. הזמר היהודי כאן בונומו לא מצליח לזכות, וטורקיה מחליטה לפרוש מהאירוויזיון, להפנות גב למשחק מחור. בעידן שבו גם האיחוד האירופי כבר לא ממש נראה כמו אפשרות מתקבלת על הדעת, הטורקים מפנים משאבים לתחרות חדשה. לבני העמים הטורקים מקוסובו שבמערב, ועד קירגיסטן שבמזרח, וכמובן קפריסין הטורקית בדרום. אלא שגם זו מתבררת כמשימה לא פשוטה בכלל. התחרות שנראית לעתים כמו קריקטורה של האירוויזיון, בוטלה כבר כמה פעמים מסיבות פוליטיות. במשך שנים טוענים הטורקים לפוליטיזציה של תחרות האירוויזיון. עכשיו יש גם תיאוריות קונספירציה. oylama değişikliğine gittiler. Planlamışlar seneye İsrail'de Kudüs'te yapılsın. İnadına gidiyorlar. Dinler arası çatışmayı körüklemek için İsrail'in şarkıcısı iyi şarkıcı değil ama sadece İsrail öldürmeyi bilir. Şarkı söylemeyi bilmez. Şehu medaber ve metil safek על הזכייה הישראלית באירוויזיון, זה אומר שהתחרות עצמה היא לא קשרה, אז כתוצאה מכך טורקיה לא תיקח חלק בתחרות, היא לא קשרה שישראל בסופו של דבר זוכה כלשונו באמצעות כל מיני טריקים מתחת לשולחן. נתו של ילדרים, אין דרך אחרת להסביר מדוע ישראל במקום הראשון וקפריסין היוונית במקום השני. איך להסביר מדוע ישראל מנצחת בפעם השלישית באירופה? ביבשת שטורקיה כל כך הייתה רוצה למלא בתפקיד משמעותי.